היי חבר'ה, ערב טוב. מודה תשובה על חברת אלבריה. אנחנו מסיימים שבוע מסחר די סוער, אבל אפשר לומר גם די פורה. ההתעקשות שלנו על הכיוונים בשוק בהחלט עמדה לצידנו. בואו נעשה רק איזה מעבר קטן ונראה אם יש איזה דברים פוטנציאליים. תראו, אנחנו עובדים בשוק הזה טווח ארוך. כשאנחנו נכנסנו ליורו, אני אמרתי שהיד רווח שלו יהיה פחות או יותר באזור הזה. כשנכנסים לטרייד זה נראה זוי, אבל אתם רואים שהוא פתאום זה מתחיל לראות מאוד מאוד מציאותי, כמו שכאן זה נראה הזוי והתעקשנו על היד רווח הזה והגיע, וככה באמת צריך לעבוד. היום הבוקר התחיל עם הרבה חבר'ה בפייסבוק שמפציצים פה את תיבות האימיילים שלנו עם כל הטריידים שלוקחים פה 20 פיפסים, פה 30 פיפסים, הלונגים על הבריטי דולר ועל היורו דולר. אז נכון, הבריטי דולר עלה קצת, אבל בסופו של דבר, אם היורו דולר ירד, הוא ירד, והוא גם עוד לא הגיע ליד רווח. אני לא שולל עליות, אי אפשר להוסיף טריידים, הם במחירות יתר, אבל צריך לדעת להשאיר טריידים. רק סבלנות. אם אתם זוכרים את היורו קאט, המשולש מסיים, שדיברנו עליו הרבה, ודרש רק את התזמון הנכון, הוא עובד בצורה יפה מאוד בסך הכל. שמחתי לשמוע שיש עוד חבר'ה שנמצאים בטרייד הזה. באמת שמחתי. היום, טרייד שאני שלחתי באימייל, תלמיד שהבחין ברמה, בדקתי אותה, אישרתי אותה והוצאתי מיד אימייל, כניסה מיידית ליורו בריטי. ובואו אני רוצה להזכיר לכם את היורו בריטי. אם אתם עוקבים אחרי הסקירות שלי, אני אמרתי, בניתי את התרחיש שלה בצורה באמת יפה. כי הייתה פה ספירת גלים מאוד מרשימה, ואמרתי, הוא יעלה, הוא ירד, הוא יעלה, ואז הוא ירד. ואני הוספתי עוד משפט, וכשהוא ירד, היורו יתפרק. זה היה המשפט הבא. זה היה המשפט הבא. ולכן, כשאתם רואים את זה, יכלתם להגיד באותה מידה שיורו בריטי ירד, בגלל שהבריטי חזק, אבל לא אמרתי את זה. אמרתי, היורו יתפרק, כי הכל עמד במקום. טרייד נוסף שאני עוקב אחריו בעדיקות זה דווקא אוזי דולר, ומאוד רציתי שהוא יעלה פה לרמה תיקונית מדויקת על מנת שאני אשקול שורט, ואני רוצה להסביר למה. לצערי זה לא קרה, כן? אני, אם זה לא מדויק, אני לא נוגע. עדיין יש ספקות לכאורה לגבי האוזי, אבל לונגים אין לנו בחשבון, רואים שהמומנטום שלו כלפי מטה, אבל יש פה מבנה גלי מאוד יפה שנראה כמו ABC, ולכן הנחת היסוד שלי שיש סיכוי שאנחנו יוצאים פה לגל 3. זה לא טוב לעולם, זה יכול להיות טוב לכיס שלנו, אבל זה בטח לא טוב לעולם, כי האוזי נופל לשוק, התפרק חבל על הזמן. האוזי היום היה די חזק, מאז האירוע הריבית שהיה עליו לפני כמה ימים, הוא סך הכל שמר על החוזק שלו, אבל יש סיכוי שהתחלנו את המהלך הגדול, סיכוי, ואז אנחנו נקרא את זה בצורה הבאה, 1, 2, ונתחיל פה את 3. ושלוש יהיה בנוי מאחד של שלוש, שתיים של שלוש, יש סיכוי כזה, יש תסריט כזה, חבל שהוא לא מדויק שאני יכול לבסס עליו החלטה. אני ביינים כרגע לא נוגע, בפרנקים אני לא נוגע, עם כל הכבוד לעליות המאוד מרשימות שלהם, באמת חבל על הזמן. למרות שהייתה פה המלצה על שורטים, אני אמרתי זה שורטים תיקוניים, אבל לא היה לי סטאפ כניסה ללונג, גם אני מניח שלא בדקתי אותם יותר מדי, אני גם לא הייתי מול הגרפים להתחיל לבדוק לאיזה רמה, נבלם, לא נבלם. יצא. יש חבר שהצליחו לתפוס את הפרנק ין בזכות רמת 72 בטווחי הביניים. זהו, אני לא מסתכל פה על הזהב, כי קורלטיבית יש לי בעיה עם הזהב, כי כשהדולר מתחזק הזהב עולה. הוא פשוט עולה. קורלציה. וזה לא כל כך דומה לאוזי, כמו שהרבה אומרים, בטח לא בימי משבר. הצמד שמטבע שאני מסתכל עליו זה האוזי קנדי כרגע. עכשיו, יש לי בעיה איתו, אני לא אגיד שלא. אין לי עליו סטאפ מדויק, אין לי כרגע מה להצטרף לטריידים, אני מחפש לעצמי איזה טרייד חדש. אני אוהב טריידים בגבעים, אני אוהב טריידים בתחתיות, ואני רואה פה איזשהו פוטנציאל בצמד. אבל הצמד מאוד מושפע גם מהקנדי, למרות שמי שיותר דומיננטי זה האוזי, אבל אנחנו רואים שהוא די תקוע פה בחוסר ודאות הרבה זמן, ויש פה איזה רמת התנגדות מסוימת. בואו נראה אם הוא יכבד אותה. המומנטום שלו קצת מתחיל לרדת, אין עליו איתותים, אבל זה בהחלט צמד שאני זומם עליו, ולמעשה אני נכנסתי אליו היום עם סטופלוס לא גדול, עם סטופלוס קטן. בואו נראה אם הוא יחזיק מים. הוא פחות או יותר בשער הכניסה, אולי רווח של 4-5 פיפס, לא יותר.
במידה והוא יצא לדרך, אני אשאף להשאיר אותו. אני אשאף להחזיק את הטרייד הזה. צמד קשה, צמד מאוד בעייתי. לא כל אחד צריך להיכנס אליו ולהתעסק איתו, אבל הסתכנתי עליו מעט. סך הכל ביורו בריטי עשינו מהלך מאוד יפה היום על בסיס 72. הרוב כבר סגרו אותו, אני מקבל את זה, כי זה צמד עם גודל פיפס יחסית גבוה. יש, אמרתי במהלך השבוע, קצת בלבול עם היינים. היינים דווקא נראים עם פוטנציאל עלייה כלשהו. במיוחד הדולר יין שבילה פה בתחתיות לא מזמן, אני מעדיף כרגע לא לגעת בהם, אבל אמרתי, אם מישהו ירד הרבה, זה יהיה האוזי יין, שנראה מאוד דומה לאוזי דולר והקיבי יין. אז אני אחפש עליהם סטאפים, אבל זהו, סיימנו את השבוע. אני מהבריטי שלי כבר יצאתי כבר לפני הירידה הזאת של היום, גם הוא היה עלה היום, אבל אני כבר יצאתי ממנו. אני ביורו לא הייתי, למרות ששלחתי לכל התלמידים המלצה על היורו. אני ביורו קאד גם לא הייתי, למרות שנתתי פה המלצה על היורו קאד. אני לא נכנס לכל טרייד, כל עוד זה תואם את הקורלציה, אני מעדיף להתמקד ולנהל טרייד שלי. אבל כן שלחתי המלצה היום, וכן נכנסתי ליורו בריטי, וציינתי עוד דבר. יש סיכוי, או לפחות התבשל בשעות הצהריים, אבל לא קיבלנו את האישור, זה איתותים שבדרך כלל מופיעים בשעות הבוקר המוקדמות, סיכוי לאיתות זהב שורט דווקא באוסטרלי ניו זילנדי. הוא די עומד לאותת, הוא לא רחוק מזה. מה שיכול לחוות על סיכוי דווקא לחולשה של האוזי מול הקיבי, אבל אולי זה יכול בכלל להעיד על חולשה באוזי. אני לא אוהב להיכנס ברמות האלה לטריידים, אבל שלחתי פה לחבר'ה למעקב, למקרה שבאמת יתקבל פה איתות, כל אחד שיפעיל פה את שיקול הדעת שלו. מאוד הייתי רוצה שהאוזי ייחלש, אולי זה פוגע בעולם, אבל שלא יפגע לי בכיס, אולי בגלל האוזי קנדי. כי האוזי קנדי בדרך כלל מגיב יותר לאוזי דולר, ובאוזי דולר לא היה לי איזה שיקול כניסה, באוזי קנדי עוד איך שהוא היה, והוא מאוד דומה. האוזי יותר דומיננטי מאשר הקנדי. כאשר אחר הצהריים, בשעות הסשן האמריקאי, מן הסתם, הקנדי הוא היותר דומיננטי, ולכן כרגע אנחנו לא רואים תנועה באוזי קנדי, כי יש לנו פה שתי מטבעות כרגע בעייתיים. אתם רואים מין שוויון כוחות בין איזה שתי טיטנים גדולים. צריך המון סבלנות עם הצמד הזה, אני אתן לו צ'אנס, אבל בסך הכל אין לנו מה להתעונן על הטריידים של התקופה האחרונה. אני מרגיש גם שהרבה מהתלמידים הוותיקים של המאסטר ממש מתחילים לעשות עבודה יפה מאוד בחשבונות, ולא רק זה, יודעים להחזיק טריידים הרבה זמן ולנהל אותם, וזה בהחלט מעורר גאווה. אני יודע שגם החדשים רוצים כבר ליהנות מזה וקשה להם ומתים כבר להיכנס לטריידים, אבל אני תמיד בגישה של להמתין, לא למהר, השוק הזה בסך הכל לא בורח. היה לנו חבר'ה ערב מבוא היום מאוד יפה, מי שרוצה לנו וידאו של הפתיח של הערב מבוא ליוטיוב, מי שרוצה יכול להיכנס ליוטיוב שלנו, לערוץ יוטיוב, וליהנות סתם מהרעיונות של המסחר בין חומר לבין רוח, איך שאנחנו רואים אותו. אנחנו מתחילים שוב פעם הרשמות לתוכנית המאסטר, אני מבטיח לכם שזה לטעמי, ואני חושב שגם לטעם לא מעט מהתלמידים שכבר חוו לא מעט קורסים, זה הכשרה טובה ביותר בישראל. יש לכם כאן הזדמנות, אם יש לכם סבלנות להפוך למקצוענים, אני נותן לכם ערבות אישית להצלחה שלכם. אתם תראו שדברים עובדים כמו שצריך, אם אתם תפעלו כמו שצריך. אני גם מלווה אתכם בצ'אטים כל הזמן, באימיילים, ברשימת אימיילים מאוד מיוחדת. מי שלא היה בערב מבוא, מוזמן לבקש מאיתנו חומרים, info@elbaria.fx. אני אשמח לראות אתכם איתנו. סך הכל אתם רואים שבטווחים הארוכים אנחנו לא טועים, הכיוונים והסבלנות מאוד משתלמים. אני רוצה מכאן לאחל לכם שבת שלום והרבה הרבה בהצלחה. להתראות.